שבס דף צדיק א', דרשי רב צחון בעזר השם, עונה בדר צנטר פריק. זוגדי משנה, המצניע לזרע, אז אמן שנם תפיל אין קרלה, הבעלתוס בזיך נשטוב, כדייצוס קנן אייזן שפטר, ולדוגמה, המצניע, הקלי חיליק, לדוגמה צובייזן, הדוגמה, הפקף דגיביס הזכן, עודו ולרפואה, והציוי בשבס, חייב בכל שהוא. בכל עוד אום אנדרה מנשן אין חייב עולוב אלו כשיעורוי. תוסי איזדה לפרדיק הפרוקר מגילרן דר שיעור פיידן זך, דוס איזה אלס ונאמת שתוס ניש מחשיב גוון אקסטה מצניע גוון. או באותומר ארדס אקסטה מחשיב ולס מצניע צומח הגביס השימוש מדם, שפטר נמטרוס הרויס החייב, או ברצווית המנש נמטרויס, אפילו די זך וסע דבלבוסטוס באלטן, איספוטר נו, אז נמטרויס דם שיעור מגילרן דפרדיק הפרוקים. ואית זין דרמן שאותה רויס גינו מן לזרע למושל, אין קרלה, איזה חייב ודו יצא, או בשפט אתה ברכנת, אז הגייטוס נשתיים זין. חוזר והכניסו את צריק נשתו בנוכנזר ברכינן. אינו חייב אלו כשיורי, ולא שם פונג והפושטר מנש, שנזבט למחשב תוי ועושה לו סמחשיב, ונסועות נשכין שיר ממילא איזה פוטר. פרק די גימורה, לא מלי למיסנה המצניע. ליסני, המויצי, לזרע, ולדוגמה, ולרפואה, חיה בכל שהוא. זוק טרשי, ממגילון דפרדיק בלטר, פבוס טקה דפרדיק הבלט דורני בומד, פבוס, אז אמן שנם תרויס, נור אין קרלה, מזניש חייב, ומגילון דבל אין עוד אומתוי ריח, לא יציני מאחס לזריע. פלאפר נומל אמן ש, ועושנם תרויס הקרלה, וצוסרי בפירים פנשטוב, צעשטוב למושל, אוטס שכחשיב אסנרס פוטר. סיין עשות הגרויס השיר החושי ורשיר. או בביד זין דרמן שנם תיוע רויס די אין ציק הקרה לצו סיין זיין. או תדורגי ויז נסי חושב בהם. ועוד אב זין פריר את העצנוי. או אמר הבאיה אין אוכן אמה. הוועד אז אמן שם תרויס אפילו אין קרה לצו סיין זיין איזה חיה ואפילו תוס נישט פאר דם עצניה גוון. נורדוין די מישת דו האקסטר החידיש. אוכה במייסקינן. כגוין שעצניוי. אוף צו סיין זיין, עודפה רפואה, עודפה דוגמה. ושוכח לו מויצניוי. ואשתה קומה פיק לסתומה, איצטנם תורס הרויס ניש לזריה. מי ישטוף צובייזן הדוגמה. איצטנם תורס הרויס הריבה פרומפן השטוב צה, השטוב למושל. הוא נעות פגסנה זאת השנעמול מצניע גוון, ביטה מחשבס, צוס ניצן פזרי עוד הפענת זך. מה עוד אתיימה, מבעל עוד פגסן בשעה סוי צוי, עוד נשגידן גדי עצנוי, ביטו לבט למחשב תוי, ונסיעות נשכין חשיבס, נעות זיין פוטר, כל זמן נעמת הרויס דמשיר ושיחו שבעל אימן. קומש מלון, כל לא עושה, על דעס רישוינה הוא עושה, ונדאר שתי מחשוב ויגיוון, צוס מצניע זין לזריע, צופה צווית הזר, בלי בדיחשי וסוף דם. הוא ראה שסוף דפרדיקר עומד להקצו, אז למעשה לחור, דימיש ניזה איבריקה. מוצ'ינגילרנט עם פרק כלל גודל דפייני עומד בייז, כל שינוי כושר להצניע, אינו חייב אלא מצניע. אז אמן שמצניע, אפילו השיר וסיניש חושב באנדרי זה חייב. ועוד אף הוא סונזה משנה איבחה זו. תתרת סיז, אונזה משנה לקטה קצוב וסבא יזוקט. אז אפילו בישה סנם תרוי סתו פגס נפוני מחשב וסצנוי, תושטי צ'נשדות נדפייני, פונס וגמיזה חייב על כל אויסה, על דעס רישוי נאו אויסה. אומר רב יהודו אומר שמואל, מחייב אויו רב מיו, תתן אפון אונזה משנה, סתם משנה זרב מיו, אף במוי ציחיתה אחס לזרי, אפילו סי אין קרלה. זו לימור פשיטה, כל שהוא תנן, כל שומן תפילה אין קרלה. זוג די גמור מה עוד אתאים כלשהו להפוק מגרויגרס. נורמל דזן הגרויגרסים האחולים דוי גינוג וייניגר. או ברור לא אלא מדיקה כזייס ועשה חושב עשיר. קומש מלון נין. אז כלשהו מיינט כפשוטוי כלשהו. מסקיף לו רבי צחוק בריידר רב יודה. וזוקסטה אסיתו לוין זין דס. ותפירות גזוקט. אז על דס רישוינו מויצין אפילו תפגסן זין המחשב הסצנוי. אלץ על דס רישוינו. אלו מעטו זוג לכולייכת. חישב לא יצי כל בייסוי. אמן שעוד גיטרחתי חרויס נמן דיגנצה שטוב בין המול. דוסק מנזי מחשוב את זה הנה, אז נשמע חשיבו יצוי איפה מביניגה ודיגנצה שטוב. וכנה מדולי מחייב את זה חייב חטוס, עד המאפיק לכולי. ולפסי תולי נמחשוב, אז הלמול תולי מחשוב. אין תפה דיגמורי. אוסום בוט לא דייטו אצל כל אודום. אז הנם תורס עשיר וסי חושב ביד נינם, בהם מדוס ניש חושב? בוט לא דייטו אצל כל אודום, ביד נינם דוס חושב. מה שאין כמפקרת. הנם תרויס אין קרלה, ואז בנורמל המנש עשיש חושב, או ביד הנורמל המנש, סידו גביס המנשן, ואז היא חושב בזה אין קרלה. נשתה למנש, אבל סידו המנשן, פס ששונג בוט לא דייטוי. מה שאין כן זוגנה, אז ויניגה ודיגנצה שטובי ניש חושב במיור. מגיע נוחוב בני אודם, ברוב בני אודם,
מדסיר חושב, מסיבות לא די תונר יש חייב. ועושם בגיעת אין אוי ספופו נמישנה, וכל אדום, אין חייב אין עולב אלו כשיורי. זוג דגימור מס ניסון זה מישנה דלוי כרפשימן בן אלוזו, מושגה דמנטי דפיים ווב, נתן יהיה כלל המרפשימן בן אלוזו. כל שאין אוי כושר להצניע. הזר וסמנשן הניש מצניע בדרך כלל, זה סורד זר וסמנשן דאפוס נישט. עוד עשה סורד זר וסמנשן דאפוס, או בבאים מצניעים כמויו, סורד נשדר שיר וסמנשן מצניע. או בבאוך שלו זה ויצניעו בעין המדסיור חושן מצניע גיוון. ובו אחווי ציניש נורר עליהן עצווי את המנש, נסחייב זה במחשבתו של זה. ואני בלד ברם בלב בלוסטידוס חושב זה שנעה לחייב עובדים. ברון זה נמיש נשתית ניש רפשיר מדלוזו, אז נור ער עליהן את זין חייב, אנדרי מנשן אין זין פוטו. אומר רוב ואומר רב נחמן. אוי ציק גרוי גרס לאכילה. דרשוף הוא מאכולים, מוסיז אוי מד לאכילה. דרשוף נא גרוי גרס. אותה רויס גרמן מרשוס היוחיד, לרשוס הרבים. אותה רויס גרמן הגרוי גרס. הוא נעה לוויסן, אז כדי להסחייב, אוף מלכס אוי צוי מגלן שנסח מול, או נמסך תשאבס, דו זיין הקירה מיטה נוחה. למושל, פון אוי צוי מושוס אוכל שרן, זיין הקירה מושוס היוחיד, הוא נעה נוחה לשוסו רבים. ין זך פזיך, הקירה נעה נוחה לין, איז ניש תוסה מדוי רייסי ונישך אייף חטוס. שפטר, זיין דיקינן, נוחוס הרויס נמן, ונימלה חולה ולזריה. משאז דה הנוחה, אותו שנגיטרחת עובדם גור, אז הגייטו זו יראה זיין. ואוז דן שמאל, איד השיר, אסך ואיניגר והגרו יגרס, השיר איז כלשהו. אינמה, הסגיב המפקרת. אותו רויס גמן הגרו יגרס בתמחשו ולזריה. ונימלה חולה ואימית נצובישן להכיר מדה הנוחה להכילה. חייב. וממון נפשך הגיוון השיר. זוג דגימור פשיטה. ווס קום תרוב אחד אשן. זי לא חי כשיורי וזי לא חי כשיורי. סי בדי הקירה, סי בני הנוחה. הגיוון הגרוי גרס. הוא נגרוי גרס הדורגות, סייפה אכילה וסייפה זריה. ווס הרבה נמחשוב את סגיבית נימיתן. אין תפה דגימור סיוע חידיש. מהו דתימה? באינן הקירה והנוחה בחודם מחשובה. תק השיר רוטוס. עובר מבלד. דהכיר את הגיטרחת אוף אין שימוש, בלענוח את הגיטרחת אוף הצווי את השימוש, איז נשזל במחשובה, והולקה. קומה השמלון, עשי דפני ז'יין דהכיר מדי הנוחה, מדיזל בעשרות מחשובה. אבסורת השיר, איז גוט. בואי רובה, דוסות רובה יהיה הסופק, דפרדיק הלוחה, אות רובה גזוקת פושל בשם רב נחמן, דוטר האי בואי. אוי צי חצי גרוי גרס לזריה. פזריה, לסחיוב חצי גרוי גרס, אפילו משהו יחייב, כל שכה חצי גרוי גרס. הוא נעד גיטרחת כלזריה. עובר, אימית נווג וטופחו. סי גיבור נס ורגנות אבוס. הוא סי גיבור אונגי בלוזן. הוא סי גיבור גרויסה גרויגרס. שפטר נוכן גיבור אונגי בלוזן פרדי הנוכה. ונימלה חולה עוני, נרגעוס נשטיין זה, נרגעוס אס נלאכילה. מהו? נשאי לי, זדוי זכייב, צונישט. זו כתר הזה. אם תמצא לא אמר, אפילו דזוג בדיפרדיקה לא חמונס גזוקת, אוסו מודי מחייב, מכם פשטיין, אוסו מדיפרדיקה לוחה, ווס בביידה, סייבה די הקירה סייבה נענוחה, נגיווני די מגרוי גרס, ארטמן נשתתי מחשוב את סגיבית נמיתן, די זיל אוכה היא כשיורה, וזיל אוכה היא כשיורה, בדי הקירה גוון השיר, ונענוחה גוון השיר. אוכה, כיוון די ביידן די אפקה, כדי צמר חייב זה נחתוס, די אב זין, הקירה מתענוחה. משעס אותו גמר די הקירה, לא יעווה בי שיעור אכילה. כלפי די מחשוב ואחרוינו וסוד גד בדי הנוחה להכילה, איז בדי הקירה נשגוון כנשיר, בדי הקירה גוונו החצי גרוי גרס. איז בדמי זה לא ימי חייב. אוי דילמה, נאים, בדמי זה אחד חייב. כיוון דילו אישתיק ולא יחושיב עליו, אין הבית נשדי מחשובה. הבלייפ צ'וויגן, ענם תורי זה חצי גרוי גרס, ביטה מחשובה לזריה, ונבלייפ מיני מחשובה לזריה, צריך שגיבית נמחשובה עם איתן. מחייב המחשובה לזריה, איז אשת אפילה או צריך אימית נגיבית די מחשוב פון זריה או פחילה או בלמייסה או צריך אימית די מחשוב נור מסגבור אוף גיבלוז נשואות שנעשיר לאכילה איז מחייב סעות השיר פדיר שאתה מחשוב ואותה זיכר השיר פדיר שאתה מחשוב הגנוג אפילה משהו סעות הגרויגרס פדיר צבאית המחשוב ואותה סכת השיר איז כמנה ביום מחייב זן עוד ענן דראו שאתה צעדי גיוונה מקדם יש מחייב זן וקלאפה די צבאית המחשוב וסגעת לאכילה בישז די הקירה ולעשה חיל כפונים ולוחה, היא נשגוון כשיר. ואם תמצא לו עם התומר הזבלם פה יש לזיין די בויה, כיוון די אילו אישתיק ולא יחושיב עליו, ונבלייק צ'וויג ונבלייק מדרשת המחשוב מחייב, המחשוב ודזריה, איזה אשתנה ממחייב, או בכנאי שי לפדיר.
אוי ציקה גרוי גרס להכילה. סגוון השיר בשעזדי הקירה. סגוון הגרוי גרס מתרחת להכילה. עם מיתן וג וצומקו. סגוון וייניגר. סגוון אין גיצמת וייניגר והגרוי גרס. או בבנים לחולה או לזריה. בשעזד הנוח אתה שנתרחת לזריה. עוד עשה שיר. ואף הזריה גינו גם משהו. מהו? או חוודאי כי אישתי כבר לבלייק מדרושת המחשוב והשווייקט. המחשוב הקמייס אלוהים מחייב. ולא עוד גיטרחת להכילה. ונוחפה עוד גמר דה הנוחה ולא עושה דגמר מלוכה. עוד תסניש כן גרוי גזו לא זו שיר להכילה. גם אני משמח חייב זן. או ידיל מבוסר אשתה אזלינה. מבלדות גיבית נמחשוב וזיינה. אוב זריה. ונוב זריה ידוין דה משיר. ומחייב. גם אני מיום מחייב זן. ועשה עוד מנישת בדי הקרק. אז בידי הנוכר אוטוס ישכין שיר פדיאל שאתם מחשוב וזיינם. מקוקטו די מחשוב ואיצטו. איצטו די מחשוב ולזריה. ואם אתם צלמו אותם אז ולם פושט לזייני בויה, אז בו שר אשתה אז לינן ומחייב. או בכנוח השיילה. אוי ציקה גרוי גרס להכילה. וצומקו אימית מבגד זיבור אין גיצמת. וחוזרו וטופחו בשעז די הנוכר אוטוס וייטר השיר פן הגרוי גרס. או צריך שגיבית די מחשוב וסטוויש. סגיוון הגרוי גרס בדי הקירה, וסמן הגרוי גרס בדי הנוכר. ונוחנת אותה גיטרחת להכילה, או בצוביש נונטר וגנס, אותו ספלון נמשיר וסצריק בקומה נמשיר. מהו? יש דיחו לעניין שבס? או אין דיחו לעניין שבס? דוין גביס לזרח אינשאס, בקורבונס, בנור זרח הדת, דיחוי. אז מבעל אופן וג, צוביש נעקיר מידה הנוכה. איז גבור נדחף וחיוב חטוס, התפלון נמשיר. איז בוטל גבור נעקירה. שפטר וסצריק אונגי בלוזן גבור נמחת הנוכה, לא סענוך, אונקי נעקירה. דאקירה איז ניטחה גיבורן בידמוס סגבור איינגיצון ונגבה גרויקרס. סגבורן צריק קוף גיבלוזן נשתוק אין אקירה. הצמחת נורא נוח, אונק אין אקירה. גבן נאקירה פזיך עליין, ונענוח פזיך עליין, כמיש מצער אבזן. עודר אין דיחו לי ישבס. דאקירה גבן הגרויקרס, דאנוח גבן הגרויקרס, ועושי צוביש ניש גבן כשיר אוטמונישט. תיקו איגבלי במשיילה. בואי מיני רובה מרב נחמן, נוחה איבוי וסרוב ואותו גפרק תב נחמנן. זורק, כזייס, תרומה, לבייס תומה. השטוב ווסי תומה, ווסי גיטרה נשטוב ותומה למושל סדה המס אינם שטוב, ווסי גיטרה נשטוב ותומה בויל. אותה רנגי ופנות נקזייס פון אסן ופון תרומה. למעשה, ויטייס וסלרן תגשמקת כפוס מונגי חפ תרומה, ובירה של לרן די סוגיה, ישבר ווסי דווקא תרומה, ונתקנדר זוג אז רשת נשגעה די גירסה תרומה. זו רק כזייס לבייס תומה. מהו? ווסי די הלוכה. או פרידי גימור ווסי די שי לזייני. אילן ישב בסו ישחי יפדם, וסורות גיבוף ומפורשו סורה במצורשו סיוך אילן השטו ברעין. עבד איזה פוטו וזישאי לי, כגרוי גרס בעינן, הכזאי סיבייני גבה גרוי גרס, איזה זכר פוטו. אילן ינטומה, וזדן שאי לי, צודר כזאי אסמו סוטרנגיטון ישטוב, איגיבורן תומה, אוף צומתה מזננדרה, כביצה או איכלים בעינן, מדה פורמה כביצה, מרוב הכזאי. או עזרה של ארנט, עם כל השעה, סטייסס דינג צריך מתם, רז של ארנט, אז באמס האויכל אפילו משהו עובר תומה. או בפצומתה מזן אנדרס נדב זין דמקה בייצה. עידו סידי שיילה, ווז ויסטי. ויז ויסטנצה עובר תומה כלפי פצומתה מזן אנדרה ונורות הגרויגרס. עבדה, עבדה נישט. ועשידה, ונסות הכזייס, נישט הגרויגרס. עבדה נישט, ואז דב זין דמקה בייצה. זו דגימור אלוהי לא מיין שבס. דר סופה כיסטה כיצר יזחייב עובדי הקירה משוס הרבים, מידה הנוכר משוס היוחידי נשטוב. ועושי גוון די פירחוב דם, אז עבד איזה פוטו, אבל הכזייס איניש גינוק פשעה בזנף הגרויגרס. חדר זוג. חותה כאונגי חפ טקסטר הציור וסי לבייס תומה, סתם השטוב תקנישט. וכגוין דייקה, פורחויס מקבייצה אויכלים. ליגדות נופן דרות פון שטוב, ליגד וייניגה והקבייצה פון אויכלים. סיתומה גיבורן לא התרשס שיטה, תייסס לנת וייניגה והקבייצה ועוד נשתומה. אומר גם התרשה, סי גיבורן תומה, או בסקניש מטעם איזה ננדרה. יצטרת הרנגי ואופן דרך הזייס, ודרך הזייס פלט הרוב, אופן דרד, מה משלם דשתיקל? וסיבור צוזמן הקבייצה. יצטר רוברדו הגנצה קבייצה, והי, דרך הזייס את הרנגי ואופן משלימו לבייצה. מי, דובי חשיילה, מי דה מצטרף לעניין תומה? מבעל סיבור דה הצירוף לעניין תומה. סיבור דה הגנצה קבייצה ועושה יצטר מטעם איזה ננדרה. היא עושה חושי וזריקה לעניין תומה. איז מיכאי אבנה מלעניין שבס. איז לעניין שבס אותס איך תחשיבס. ועל דיגן סאוס דף הגרויגרס בשבס, ועל וניגם הגרויגרס איניש חושב. או בדום, איבאל צי חושב, לעניין תומה, יעוד שנך בקומטו שנך תחשיבס לעניין שבס. אז המיגו הזה. או ידיל מנהן, מזוק נשכים מיגו. כל לעניין שבס כגרויגרס בעינן, וניגם הגרויגרס היפוטו. דוסי די בוי פון רובי. או מעלי אותם רב נחמן גזוק פר רובן. תניסו וחופה דירה אופנה ברייסה. אבו שאול לא אמר. שתי הלחם. דקור מוס מברנקט יום כתב שבועס, ולחם הפונים, מוס מלקטופן שולחון, ידן שבס, נמון הסרופ, מצוטלת הספדיקויאנים.
שיורון, פאמן, שסטס הרויס גינומן, מרשוס לרשוס שבס, כגרוי גרס, אז יבעל לאסן ורגדוס, איך תסן, קויאני מסנוס. ועמי, לימה, אי מזוקת מיגו, אז יבידו ויסטיינן, יזדו פסטכת מיגו. מי דלעניין יויצה בכזייס? דהלוך איז, קוצ'ה קוצ'ים, שתה לחם, לחם הפונים, קוצ'ה קוצ'ים. סיגי את הרויס, פוניחוי מסע הזורה, ואותוס פוסל ביויצה, ובסייסטוס, איזו עבר עליו. איז ממילא זו גייכת. פבוס דווקא גרויגרס, אפילו ענן את הרויס נורא כזייס, איז לעניין יויצה, אילו סחושי ויציה. סערויס, ונסיגבור, עובד המדין יויצה, מנאמץ' אס דם כזייס, ואין אגב הכזייס, אשתו כמלכס, אשתו כלאו. הכזייס, אידו המלכס. איז לעניין שבס, נאמה בכזייס. ונא מזוקטוס נישט, זה מה מזוקטוס כמיגו, איז באון זכת נישט. תאיני די גמורה, אוכי אשתה ווסר הצושתל. אוסום, קומט נישט בי די זכן צוזמן. מדאף כחוץ לחוי מסע הזור, אמן שנם דשתה לחם. אגי תרויס, חוץ לחוי מסע הזור, אגי תרויס פרושו סיוחץ ורושו סרבים. וי אגי תרויס הרויס מדם, אין רויס מפוני חוימה, איפסילה ביועצה, שגבורם פוסל ביועצה. השבס לא מחייב, אדם מפיק לילה רשו סרבים. אז הרויס חוץ לחוי מסע הזור, דורות אינוחה רשו סיוחיד. ראש הזוקת עקף החיל של איפני עזרס נושים, עודר אגי תרויס לעזרס נושים שהיא בחיל, דורטן אינו חרשוס היוחיד, אנוך נש חייב. ואין את הזין חייב, אני אגי תרויס אין גנצי אין דרויסן. אגי תרויס אין הרבייס, אבוס האופן הפלץ, הרשוס הרבים. קומט נש בידי זכן צוזמן. או ברוכה שבס וטומה, בעדי הדו דקואסיון. קוזמן סילק צח נשתרו פה פנדרד. לבם, דשתיק לבו סיליק של נורטן פארדם וסוזמן וורטוס. הקבייצה, איז אנוך נש חייב על צ'אבס, בשאבס אב זיין הכירים את האנוך הרבישוס היוחיד. ויסיבר דה אנוך הרבישוס היוחיד, ורטוס איכת מצורף לעין תומה. קומם בי דה זכן צוזמן, איזה אפשר דו, מי לעניין תומה, ידוד החושי וזריקה, החושי וזר וסערי בריקומן דו. איזה איך לעניין שאבס, עוד סך שיבס. יגיבלי מהי בויה. ווס מגילון תיני מישנה, אז ואית זיין המנשות הרויס גדים למוש להקר על הצוס היינזיין. הוא נוצר ברכן תימית וגרגרת נשתייזיין. חוזר והכניסו, אינו חייב אלו כישור, דווקא סודם שיר, וסמיז חי, וסמגלונת, נפרדיקה פייריק. זו דימור הפשיטה. מבעל תותו סינשטיין גזית, אותו מבטל בנפרדיקה מחשובה, איזה ועדה, איזה פונק פאר, והפושט המנש. אין תפדי גימור מה הבעיה. אוכל במעסקינן. נשתה סינים לחולוב בפיירו שגית נשטיין זה. אז הרויס מידם. כגון שזורק לא יצא. עוצרן גם אופי לא יצא מידן דרי פיירס. איזדודה, ביטל מחשובה, פונדם, ואתה סינשטיין גזית, ואתה שבעלתנו פזיך עליין. המשטוס איס מידה אנדר פרס. עובר ומקוי מייניקה. סרסישט אויש גימיס מידה אלה פרס. הצרנגו אפיינו איצו, עובר סגיבלים מפזיך עליהם. מהו דתי מקיבן דה מקוי מייניקה הרבה מילסה כמה איסה כוי? סאיס נשכינים לך. סאיס קילוס נוח גיבלים מידה עצנועה. ועזאת החפר דה מצניע גיבן לזריה. אויצה תורסר אויזי מנצריק הרנגו אופן בר אויצר. איזה אפשר איסטוס נשכין ביטל פונדרושתם מחשוב ופונדרושתם עצנועה וסיליק פזיך עליהם. קומש מלון הפלסטי לקפזי חלין, מידי זרקה לאויצר, ביטולה בטלה, דוסי דרכידי שפוני משנה, ממילא איצר תוסריק הריינמן, הרויסטמן מרשוס לרשוס שבס, את הזיים פוטו, כוזמן, נמתי שאתה רויסטר שיר, מוסמת גילרנטין הפרדיקה פייריק. זוגדי משנה, המויצי אויכלין, הנמת הרויס אסנבר, כפוזן שטוב, ונוסנון על האיסקופה, אופן שוול אופן שטוב, ובמד זה נגימורה, הסימנט זונג השוול, ועושיזה קרמליס. הקרמליס, איזה הפלט וסיניש רשוס היוחיד, ניש רשוס הרבים, בידוי רייסם, מגמנות נערויסטם, סייפ רשוס היוחיד, סייפ רשוס הרבים, נור מדה רבון אותו מנישט. אירות סגילקט פונשטוב, עוד סגינום הפונשטוב, וגילקט עובדי איסקופו. בין שחוזר ואוי ציון, איר עליין, עוד סגינום השפטו פונדי איסקופו, ונגילקטינגס, בין שאוי ציון האחר, פוטו, מפני שלוי אוסו מלאכתו בבאס אחס. כדי צמח דוי גיוון הכיר עם הוקם חיוב, או ברונקין הנוכה. דה הנוכה גיוון עבדי איסקופו. שפטר גיוון הכיר עפון איסקופו, ונגילקט אין המוקם חיוב. או בוויתר, סינשוון כן הכיר עם הוקם חיוב, שפן הכיר עם הוקם פטור עפון איסקופו. ממילא איזה פוטו. נוכה הלוכה זוג דמישנה, קופו שהיא מלא או פיירס. הקופה פומית פיירס, ונוסנו עד איסקופה החיצוינו. האינדרויסט נקשבל וסער רשוס הרבים. אף על פי שרויב פיירס מבחוץ, aber nicht den ganzen nicht die ganze Kupo ist Reus in Reusen Potter hat sie joitzi es kola Kupo ist rasch so Mensch sagen als ist da Reus stuppen die Iberike das ein Khaev nein weil ist das gemacht bewas Sache die ganze Sach sie meint zu sagen ey bot nicht da Reus gemel hat khile die ganze Kupo
החילי כגמלי מנפרדי כרשוס, איזה נוח פוטר. וכדי צזיין חייב דו זיין, הדיגן צרחיפץ איזה רויס אין דרויס מצומצבית נרשוס. פרק דגימורי, אי איסקופו וסישתית נראי שבנוסטן על האיסקופו, מי? וירצחוס. אילי מי איסקופס רשוס הרבים, סודי מוסם פורשוס הרבים. זו קטרה שסייך נאין תפוחים, סיברי תפיר, ומילא עזרה בי מקפי מולוב, מתגדלות נפחס, עשות הניפנו של סורבים, עזה פלץ. ונדבח, אישי מאיר, אז ראה שזה אחסוי סרדות אוקטר דווקא וסירוך עבר בו. דורטי נפחס אוקטר אשה, אפילס ישמלו. איז, איפס הרצח הזה? פוטר, פבוס פוטר. עובדי אוי צוי, פונדי שטוב, צודי סקופו, או קומה פיק, מושו סיוחד, רשו סרבים. אלו ווסטה זוג, נסרצח סקופו, רשו סיוחד. למושלה, סייך צן, ונסיברי תפיר. איזבוז אוקסטי, פשטי איכתה כפבוס, ולהם תורס פונשטו בלקטוף משוול איזה פוטו. אובוש תתווייטרני משנה. בין שחוזר ואיציון פונדם שוול צומגס, בין שאיציון אחר פוטו פבוס. איץ תמכת רעקירה מתענוך, או קומאפיק, כמו שעושה יוחד, פונדם שוול ועושה שעושה יוחד, או שעושה רבים. אלו אז אם עוד גזוקט, יסקו פה קרמליס. סירצח עשה קרמליס, ווסיסטה קרמליס, וקטרה שסעי חודשק דרי תפוחים, ויניגה ודרי יסבוטל צדם רשוס אבוסיז, ונסיביניגה ויניין תפוחים. ונסיעות נשקנדח, או בסברי תפיר או פיר, דוסה קרמליס. ואוקומה שמלון דמישנה. תאים מדנוח בקרמליס. דווקא, אז גנום הפושטו בנווה גילקטין קרמליס, ונשפטר גנום הפוני קרמליס גילקטין גס, זה פוטר, וסישמן כנעקיר מתענוח, איפה מוקם חיוב, צו מוקם חיוב. או לא ינוח בקרמליס. עובידה, נשגמח כנענוחה. או תראו את גנום הפושטו בנהיגן גמידם, אז הריבה פונדם שוול וסה קרמליס, או בצח נשתוג ישתל דורטן, ונענם תסרוי סינגס. מי חייב? דנס מוזה יו חייב. ומזוק נשתז מעלך כאוי מדומה. ומשעשר יגנגן, יזרזוין קומן צודי קרמליס אימית ניס כאילו הריזנוך, איס כאילו גיוונדו, העקיר פרושוס היוחד פונשטו בעובדי קרמליס, ומשפט אפוני קרמליס גאית הרויס תום רשוס הרבים, איזוויתר, או יצוי מקרמליס הרבים, נה. ומסניס נדלוי כבן עזאי, לטעניימת של יד גילרן תנפי, המויצי מחנוס, ועושה רשוס היוחד. לפל תהיה, צהוי בגס, הרשוס הרבים, דרך סתיו, פארן קלייט, יודע זכר פלצוף ונצטבויס, ודות לקטה דיסחירה. ודורטני נישקר שוס היוח, נישקר שוס הרעים סע קרמליס, ועל מנשן גן נשתריין דורטן. חייב, אז ידעו לתנה קרמי, ועושה זיוון זה משנה. ובנאזי פויטה, אז אמות גילן דורטני נפי עומד בייז, בנאזי אלט, אז מהלך כהי מדומה, זיד הטריד וסגית, איז כאילו השתל צחופ, איז במילה בישעס אז הריבר אין סתיו, ואתה גימח תענוך אין סתיו, או תמו יציג ומפוחנוס סום סתיו, ופון סתיו צור שוס הרעים, זה פוטר, ונזה משנה, ניש ובנאזי. ושתית ויתר למשנה, קופו שימלא בפיירויז ונוסנה להיסקופה חיצון ופושוס הרבים, כל זמן ניש דיגנצה קופו איזין רויס נקמרים יש מחייב זה. עומר חזקיה, לא ישונו אלא בקופו מלאו כישוין ודילוין. סיגרויסה פיירס, איז ברגע ניש דיגנצה קופו אין רויסן, נשתודו כן אין כישון, כן אין דילו ועשה רויס אין רויסן, ועל החילי כגיבלים נפרד כרשוס. אבל מלאו חרדל ואיזה אין סיפול מתגרין אי חרדל. חייב, פבוס. אותו רויס גם נניח, על בקופו. על בקופו גיבלים נשתוב, על בקופו לקטוף נשפל ועשה רבים. אינדי על בקופו וסיין רויסן, איזיך עדו חרדל עם הגנצה חרדל וסיין רויסן. אז דה שיר פון גרויגרס, אין איביס לחרדל ועשה רויס, אשן חייב. וסיגינוג, עדי חרדל עם זיין הרויס. דווקא סיכישויים ודילויים, נשתודו כינין ירק וסיין גנצה הרויס. אלמה, זה ירפונדו אבי אל תחסקי, כוסובר אגד כלי, לא ישמי אגד. דער אלמול ניחא שעה בזוקמן אוגדוי ביודוי. אני שאתה רואה סינגנצה פרשוס, זוג איך אנוך אוגוד, אנוך צוגי פסט, צודם פרדי כרשוס, אנוך שאתה רואה סינגנצן. דוס ודה כלי, אני שאתה רואה סינגנצן, זוגת נשת, אז די חרדל אני שאתה רואה סינגנצן. אפילו די חרדל ליקטן הכלי, ליקטן הפושקה. ואונדי פושקה נשת אינגנצה הרויס, החלק פוני פושקה זה פרדי כרשוס, אגד כלי לא ישמי אגד, די חרדל עושה הרויס, איזה הרויס. ורבי יוחנן עד נקצר מתחזקי, רבי יוחנן אמר, אפילו די קופו איז מלאו חרדל פוטר, על מקוסובה אגד כלי, שמי אגד. ומבעל ניש דגנצה קיילי זינרויסן, דוס החיליק חרדל זינרויסן, כמלו שמח חייב זין, ואז נוח אוגוד אין נפרד כרשוס, נוח שאתה רואה סינגנצן. אומר רב זהירה, מסניסן דלושנה מישנה דלוי כחזקי ידייקה, ודלוי כרבי יוחנן ידייקה, מתבית נשתים דלושנה מישנה. כחזקי אלו ידייקה דקוטונה, וניזה חייב, עד שיהיו יציס כל הקופו. טיימא, דה כל הקופו. דיגנצה פושקה זה לרויס גנין רויסן. או כל הפיירס, וידה את הרויס גנין כמעט דיגנצה קופה, דה ונט וניקופו אינוכין וניקו, בדיגנצה פיירס נוכין רויסן. היא זוכחת פה אותו. על מקוסובה ונזתן אפוני מישנה,
אגד כלי שמי אגד. נשבי חזקיה. מצד שני, כרבי יוחנן, איזכת לא ידייקה. דקוטון, אביה פטון עם ישנה. אף על פי שרויב פירויס בחוץ, איזו פוטר עד שיועצס כל הקופו. טיים בדרוף פירס. כאילו רוף הוא ידע פירה. או כל פירויס, איזה חייב, אף על גב דאגי דקופה מגבוה. אפילו דוון פני קופה נוח יוין הווניק. חייב. אלמה, כוסוב עד התנה, אגד כלי לא ישמי אגד. ואלו קשיה, יבוסי את הכפשט. אז זוג די מישנה מדויק, נשוויהם הוא נשוויהם. הווסי באמס פשעת אין מישנה. זוג די גמורה, חזקה מתארס את המי, ורבי יוחנן מתארס את המי, ידע רי נופן פה די מישנה לדזיין שיטה. חזקה מתארס את המי, די מישנה זוג תזה. אף על פי שרוי פיר את זה בחוץ פוטר, עד שיו יצי אסכולה קופו. במה דבורם אמורים, בקופו מלאו קישויים ודילויים. אבל מלאו חרדל, במלאו קישויים ודילויים, כוזמן, אם שאתה רואה זיגנצה קופו, הסכימת נשמג לך, אז הוא לרויס גם דגנצה ירק, אבל ויפלישין צווישין דגנצה ירק מדי קופו דיוונטל. תוסתקה בקישויים ודילויים. אבל מלאו חרדל, נעשה כמי שאויץ אסכולה קופו, אבל די חרדבוס זינדרויסן זינדרויסן וחייב. אז זה את חסקי את הייצ'ני משני. הוא נראה אותה כמדייק, דוס שתית רוב, אבל דווקא רוב פרס, אבל טוב דגנצה פרס נדרויס, אף די קופו אינוכי נבניק. רבי יוחנן מתרץ את המי. אף על פי שרויף פרויס בחוץ, זה משנה לרנצח, לא יזו אב זו. אבל אז איזה פפונוי ספופני משנה, עד שאיסס כל הקופה, די קופה רפך זה נגנצה נדרויס. תאיצ'ה למשנה זה. אף על פי שרויף פרויס בחוץ, ולא ירויף פרויס בלבד. אלא אפילו כל פרויס נוח אחד פוטר, עד שיועצי אס כל הקופו. או מצווי שיט אס חסקם את רבי יוחנן צועגת כלי שמי אגד צונישט. פרקת גמור המייס ושתית נעברייסי, המויצי קופה שרויכלין. ונוס נועליס קופה החיצוינו, ולא שרשו סורבים. אף על פי שרויב מינים, הרויכל או תקופה מת כל מיני סעות מינים, רוב מינים זה מבחוץ, פוטור עד שיועצי אס כל הקופו. כוסל קלדאיתוך, ווס מיין קופה שרויכלי בצרורי. תאיסס מזבון, אומל די רויכלי, ווס אומזין די קופה, זום בינלך, פונצומולין הפסומים. און, ווס תאידו, אפילו רויב מינים בחוץ, איזה פוטר. קשה לחזקה, ברגע סיפסומים צומולתה, איז ברגע החיליק איזין דרויס, אפילו די קופו אינו חיני, ואיניק החיליק פדי קופו, אגד כלי לא יש מאגד, איזה שן חייב. קשה לחזקה. אין תפדי גמור מה לחזקה, יוכל מהסקינס, יש כמפק על הדוטן. סרצר באור נסה. הרודות ליינגי, אגודו איז שורוש עם הרוקים, קון קילופו של קינומו איסי ליינג. עובדם זוג מאפיל הרוב, רוב פונדי קינומו נכן דרויסן, רוב פונדי קוני נכן דרויסן, אבל נשתודו קינינו וסיגנצין דרויסן, ואיסי ליינגי. ודם איס פוטר, עד שיועץ יש הכל, אבל אותו מסתק איסי צומול הנה, איס ברגע סידו החילי כבוס עדו סיגנצין דרויסן, איס אגד כלי, לא יש מאגד, נדום עדות נדע שיר פונה גרויגרס, איס אושן חייב, אז איבי חזקי יאלט. ביזדו איס דאף צדיק א'